במסעדת לוציאנו, קישוטים על התקרה, העופות בפרמיז'אנו, הפרות בהפקרה. פה ושם שותים כפיים, מבסוטים ונהנים, זהו רגע שכולם שמחכים עוד שנים. ובתוך חדרה כלה סגורה, ואני מתבוננת, ובלב מוטט, היא לא רוצה לצאת, והתזמורת נגנת. הלכו הביתה לוחמים, זיפו תגיד, הם קראו לה השמש שלו. בגנו ומחשב, ילדים עברו לדום, בן 5 וכבר הספיק להגיע לתפסרה, התאמן כל יום שם, דפני הלכת, שרים הים, כל נמוך מים המלח, נמוך מים המלח, כל בנחת ממנו. גיבורים נחתו הביתה לוחמים, הם קראו לנו בשקט מרחוק. הנה בא לנו גוליית, היא לעצמה בלבד, ויש לה שיא אולימפי, וסתם להיות לבד, מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד דגל לחוט, בפינה שממול עובר, היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר. בזמן החור, באים הולכים בנעמות, מגע מקרי, מסיפורים הכל אפשרי, האם פתאום אתה בריא, וזה יכול להיות נעים לשיר בשניים. אמרתי לו בסדר, אתה לא לבד, תוריד עכשיו. עכשיו את יכולה להיות שמחה, קחי לך מנוחה, אני איתך עובר את המסע, נסי לתת בי קצת יותר אמון, נמצא את הכיוון, הדרך ארוכה ואת מלכה, אז אתן לך אותי לכמה דוגמאות ותוכלי אז לבחור לצחוק או לבכות. אני אדע לפחות שעשיתי הכל בשבילך. ילד מכין בסלון שיעורים להיסטוריה, הוא לא שומע צלצול פעמון, בא בשעה שהאתונה פולשת לטרויה, אבא נכנס עם קופסת עוגיות ואיתו תודה רבה לכם שבאתם, תודה רבה שאתם הולכים. ניפגש ב8:30 כאן במועדון לחבר.